כנסת מהליכוד, השר שיקלי, עמית הלוי ועוד שורה של חברי כנסת ששולחים מכתב גיבוי לראש הממשלה נתניהו לעמוד איתן על ההתעקשות שלו במשא ומתן, גם על ציר פילדלפי, גם על דברים נוספים. ומשיחות שאני עושה עם רבים מאותם חברי כנסת הם מדגישים, זה לא מכתב של איום, אלא להעביר מסר מול אותם גנרלים שדוחפים לעסקת קנייה מסוכנת, שמאחורי ראש הממשלה עומד ציבור ענק במדינת ישראל שדורש על ההתעקשות הזו, כי כל... ויתור משמעותו אסון למדינת ישראל. ולצד זה יש גם כמובן חישוק, סוג של איום. אלו הקווים האדומים שלנו, של חברי הליכוד ושל חברי הקואליציה. בואי נראה את המכתב ששלחו הח"כים לנתניהו. הח"כים כתבו: בימים גורליים אלו מול לחצים מטורפים מבית ומחוץ. אנו מחזקים את ידיך בעמידתך הנחרצת על יסודות הביטחון הלאומי, על ארבעה קווים אדומים שאין לחצות אותם. אף אחד לא יכול להחליף את חיילי צה"ל בציר פילדלפי, במעבר רפיח, בציר נצרים ולא בשום מקום אחר. זהו קו אדום מדמי אחינו ואחיותינו שנטבחו, ואין לחצות אותו שוב בשום אופן. אין לאפשר חזרת האויב לצפון הרצועה, האזור מלא במחסני אמל"ח ורקטות, והוא מהווה איום ישיר על תושבי שדרות והעוטף. החזרת כל החטופים, איבוד הנכסים האסטרטגיים מבלי לקבל את כל החטופים, משמעותו הפקרה בפועל של שאר החטופים, לשנים ארוכות או למוות, יש להתנות כל הסדר, בהחזרת כולם יחד. שלילה מוחלטת של כל נסיגה בקו הגבול עם לבנון, הסכם הגז שנחתם מול חיזבאללה כלל נסיגה טריטוריאלית בגבול הימי, והביא לפגיעה קשה מכובדנו ראש הממשלה מסיימים החותמים, ארבעת העקרונות הללו מבטאים את יעדי המלחמה כפי שקבע הקבינט. אנו עומדים נדהמים מול עמדות שר הביטחון, הרמטכ"ל, ראש השב"כ וראשי מערכת הביטחון, שאלפי המרצחים שחדרו דרך הסנסורים, הגדרות והאמצעים הטכנולוגיים, לא גרמה להם להתפכח. חזרה על אותה טעות קונספטואלית הופכת אותה מטעות לפשע. עליך החתום עמיחי שיקלי, אביחי בוארון, אריאל קלנר, גלית דיסטל אטבריאן, דן אילוז, חנוך מלביצקי, טלי גוטליב, משה סעדה, משה פסל ועמית הלוי.